מתי תלמדי למות? מתי תלמדי למות? אמא, היא לא נענית לך. אני מבין שיורם הוא ידוע כבוחן קשוח. מתי? תפני את הדרך שנעשתה צרה עבור שנינו. תפנה אלה, למה? מה? מה? שאתה התמתה. אבל כל שנייה לעצור אותי. תעשה ככה, תעשה ככה. אתה לא יודע אם אתה טוב, לא טוב. אני לא מאמין לך. על ארבע. את מביאה לי מפח נפש עם כל נשימה שלך. כל עוד את חיה, אני אבוד! ממש תתחנן ותשביע אותה שהיא תמות, כן. וכשתהיא מתה? כן, תדלה. ולא תוכלי להגיב עוד על שום דבר. פוץ, פוץ משיחה. אפילו לא על טעות גורלית אחת. רות פה, רז, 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 ר